כאן חגי בן ארצי, תושב בית אל. זה הפתח שדרכו חדר המחבל שפצע קשה את החייל שעומד בעמדה לידינו. הפתח הזה בחומה שמגינה על בית אל, הושקעו בה בחומה הזאת מיליארדים. אבל בגץ, שורש הרע במדינה, חייב את צהל להשאיר פתח פתוח בחומה. למה? כי מאחורי הפתח הזה יש איזה חירבה של ערבי שכבר 100 שנה הוא לא גר בה. ובגלל החירבה הזאת, בגץ הורה למערכת הביטחון ולצהל שבנו את החומה הזאת להשאיר את הפתח הזה פתוח. רבותיי, בגץ הוא אשם בדם של החייל שנפצע פה ובהרבה מאוד דברים רעים שקורים לנו. בגץ שמתערב בשיקולי מערכת הביטחון וצהל הוא שורש הרע במדינת ישראל.